Ce matin, on est ici avec Yitzhak Nachman Achamoud. On va essayer de faire un peu de Chok Breslev, Zodacha. Aujourd'hui, c'est le Yud Gimel Betamuz, l'écouté Moran Tinyana Torah Hei. C'est la carte noire. Bezman, la chenet atzveno, aval yetov. Azvehine, aklal. Az, nekuda hei, betorah hei. Shel Tinyana. Vehine, aklal. She al yede she ma'alin emuna hanefula. Al yede ze na'asim gerim. U mechamat she elu. הגרים נעשים מלקיטת הנפילת האמונה, על כן הם מזיקים לישראל. בבחינת קשים גרים לישראל כספחת. ספחת היינו מכות, בחינת מכות מופלאות הנ"ל, שנעשים על ידי נפילת האמונה כנ"ל. ומחמת שאלו הגרים נעשים מלקיטת נפילת האמונה, על כן הם קשים כספחת כנ"ל. ואלו הגרים הם מכניסים גאווה בישראל, כי אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, במסתרים תבכה נפשי מפני גאווה, מפני גאוותן של ישראל שניתנה לעקום. נמצא שהגאווה דקדושה של ישראל נפלה עליהם, ועל כן כשחוזרים העקום ומתגיירים, הם מביאים עמהם גאווה שהייתה אצלם כנ"ל, ומכניסים בישראל גאווה. ועל ידי זה נוטלים חרב הגאווה מנהיגי הדור, שמתגאים על הדור בחינם, כי יש מנהיגים שמתנהגים ברבנות ומושלים על עם דל, והם מתגאים על הדור בחינם, כי לא ניתן להם גדולה מן השמיים כלל, רק הם מתגאים בעצמם על הדור בחינם, והם מקבלים חרב הגאווה בבחינת ואשר חרב גאוותך. על ידי הגרים הנ"ל, שהם מכניסים גאווה בישראל כנ"ל, ומושלים על עם דל בחינם, ויש להם כוח אפילו להעניש את מי שאינו רוצה להכניע עצמו תחת ממשלתם, אתה מבין? וכל זה על ידי חרב הגאווה. זאת אומרת שיש גרים שהם מכניסים גאווה בישראל. אתה יודע את זה? שגרים זה דבר טוב מצד אחד, אבל מצד שני יש להם הרבה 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 גאווה. למה? בגלל שלפני הם היו גויים, גויים מלשון גאים, היה הרבה גאווה בתוכם. ועכשיו שהם עושים תשובה והם חוזרים לעם ישראל, הם מתגיירים, הם מביאים את הגאווה שלהם איתם. ועל ידי זה מה זה עושה? הם לא מקבלים את המלכות מן השמיים כל הזמן ורק בגלל שהם מבינים. הם גם מקבלים קצת מגאווה, אנחנו שמחים שאנחנו בעם ישראל וזה, אבל הם לוקחים את המושגים של הגויים. אז עכשיו לדוגמה, הם ייקחו בן אדם שיש לו זקן ארוך, אפילו אם הוא טומטום לגמרי, הם יגידו זה הרב שלנו. ואחר כך הטומטום הזה, במקום להיות טומטום רגיל, הוא נהיה רב גדול וזה וזה. ואחר כך יהיה לו כוח להעניש אפילו את מי שלא מכניע את עצמו תחתיו. אבל מי נתן לו את המלכות? לא הקדוש ברוך הוא. הגרים, הם נתנו לו את האמונה והתוקף, שזה גם כן מבחינת אמונה נפולה באיזה צד, אבל הם נתנו לו את התוקף שהוא יהיה רב על עם ישראל, או על איזה חלק. ועל ידי הזה הרב הזה הוא מקבל כל מיני כוחות שהוא יכול להעניש אנשים וזה וזה וזה, אבל לא מן השמיים קיבל את זה. הבנת? אה? כן. ובאמת, אין זה נקרא מעניש, אלא מזיק. הוא לא מעניש, הוא מזיק אותו. ובאמת, אין זה נקרא מעניש, אלא מזיק, כי הן מזיקי עלמה. וזה קשים גרים לישראל כספחת, בחינת ספיחים שגדלים הם אליהם. היינו שעל ידי הגרים נוטלים גאווה מנהיגי הדור שגדלים מאליהם. הם לא גדלים מהקדוש ברוך הוא, הם גדלים מעליהם. כמין מובי זרב. ומתגאים מעצמם על הדור בחינם, כי לא ניתן להם גדולה מן השמיים כלל וכלל לא. ועל כן נקראים גרים על שם ויגרוהו על ידי חרב. כי על ידי הגרים נעשה החרב הגאווה כנ"ל. ועל ידי הגאווה של אלו מנהיגי הדור, על ידי זה הם מגבירים תאוות ניאוף בעולם. בבחינת ואשת איש נפש יקרת עצוד. שעל ידי גאווה מתגבר תאוות... כן, בטח. אז לא, אתה צודק, אבל הם עושים תשובה עם גאווה. זה למה שהם קשים לעם ישראל. שעל ידי גאווה מתגבר תאוות ניאוף, שהיא בחינת חותם דסתרא אחר כן. שאני אנוכי השם אלוקיך ולא תנאף זה,
לא יהיה לך אלוקים אחרים ולא תנאף, זה קשור בשתי לוחות של התורה. וזאת אומרת שאם מישהו בוחר רב שהוא לא הגון בגלל שיש לו גאווה, גם כן הוא יבחר אישה שהיא לא הגונה, וזה מבחינת ניאוף. אוקיי, על זכותם להתרחב בחינת החתים בשרו מזובו, כי על ידי חרב הגאווה דקדושה מגבירים על תאוות ניאוף בבחינת חגוך הרבה על ירך, אבל על ידי חרב הגאווה של אלו המנהיגים הנ"ל מקבלים מהגרים הנ"ל, ומתגבר חס ושלום תאווה זו כנ"ל. ולהינצל מזה הוא על ידי מגינים שבדור. מה זה מגינים שבדור, יצחק? מגינים שבדור, אני לא יודע. כי יש מגיני ארץ. בואי אסביר. לא, מלשון הגנה. יש מגיני ארץ שהם מגינים עלינו ומצילים אותנו, כי הם מכניעים אחותם לסדחך שנעשה על ידי הגאווה הנ"ל, בבחינת גאווה אפיקי מגינים סגור חותם צר, שהם סוגרים ומכניעים חותם לסדחך בבחינת תאווה הנ"ל, שנעשה על ידי גאווה, על ידי שהם מכניעים זאת התאווה, שהוא בחינת חותם לסדחך, שעל ידי זה נעשה בחינת תפילין, מוכין שאין בחינת חותם לקדושה, בבחינת סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. אתה שומע? יש אנשים שהם מכניעים את זה, שהם יודעים שיש רבנים של שקר והכל, כמונו, כמו הברסלבים. ועל ידי האנשים האלה הם מצילים את הדור שחס ושלום יהיו כולם תחת הזה. נכון? תינו תולמון רואה תסו לרש. Même les goyim, ils ont donné un prix au Resh. Non. Plein d'argent et des cavaux du coup. Pourquoi? Parce que ça vient aussi de la gava. Qui car si qu'on a mochin, à l'idée de Spirat Tavad Niou. On va prendre un mot, je vais demander. Qui car si qu'on a mochin, à l'idée de Spirat Tavad Niou. Qui car à moi, à l'idée de Chot Agouf. Qui à moi, où? כמו נר דולק, והלכות שבגוף הם עולים למוח, ונעשים שמנים אל המוח. נמצא שעיקר המוחין על ידי לכות ושמנונית הגוף, על כן על ידי שמכניעים תאוות ניאוף, והן יוצאים לכות ושמנונית הגוף לחוץ, על ידי זה עולים הלכות אל המוח ונעשים שמנים, שזה עיקר המוחין. על כן על ידי המגנים הנ"ל שמכניעים תאווה זו, על כן הם עושים על ידי זה בחינת תפילין מוחין כנ"ל, כי הם מעלים הלכות הגוף בבחינת דכתים בשרו, ועושים מזה מוחין בפנות תפילין, כי תפילין הם התנוצצות המוחין, על כן נקראו תפילין יקר, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, ועיקר אלו תפילין, כי התפילין נעשים על ידי תיקון תאוות ניאוף, שהיא בחינת אשת איש נפש יקרת הצוד כנ"ל, ועל כן נקראים התפילין פאר, כי נעשים על ידי תיקון הגאווה וההתפארות שמביאים הגרים כנ"ל. הבנת? התפילין זה תיקון לזה. וזה בחינת ומשה היה רואה. למה משה? אז האם היום שמים תפילין לנפש אבינו שלו? לא, נאמר, זה לא אומר את זה. דווקא יש גם מפורסמים שהם לוקחים התפילין כמו התפארות. זאת אומרת פשוט שהתפילין הם בחינת תיקון ההתפארות. זה בחינת משה היה רואה. משה הוא הדעת, הוא בחינת מוכין תפילין. הוא רואה דקדושה, הפך רואה זונות. וזה בחינת שבעה רואים דקדושה, בבחינת משה היה רואה. מבחינת תפילין של שלושה ראשים, שין של ארבעה ראשים ושין של שלושה ראשים. כן, שין של ארבעה ראשים, שהם בחינת שבעה רואים כנ"ל. בתפילין יש שתי שין, שין אחד עם שלושה ראשים ושין אחד עם ארבעה ראשים. וזה בחינת השבעה רואים שהם כאילו כלולים בבחינה הזאת של התפילין של ההתפארות לקדושה, וזה בחינת שדי של תפילין, וזה בחינת צמצום. שצריך כל אחד ואחד לצמצם את מוחו ושכלו, שלא להניח את מוחו לצאת חוץ לגבול שיש לו, שלא יהיה משוטט המוח במה שאין לו רשות לפי מדרגתו, בבחינת במופלה ממך אל תדרוש, ובמכוסה ממך אל תחקור, שזהו בחינת שדי, בחינת צמצום, כי שדי שיש די באלוקותו לכל בריאה, היינו שכל בריאה יש לו די וגבול באלוקותו יתברך, שאסור לו לנער בשכלו כי אם עד הגבול, ולא יותר. ככל אחד ואחד יש לו גבול וצמצום בשכלו לפי ערכו, שאפילו בקדושה אסור לו לצאת חוץ לגבול שיש לו בבחינת במופלה ממך אל תדרוש וכו'.
בחינת פן יחסו אל השם לראות וכו', וזה בחינת ושמתיך בנקחת הצור, הנאמר במשה בעת שזכה לראות להשיג מה שהשיג, היינו שיבטיחו השם יתברך להגן עליו, שיהיה נסתר בנקחת הצור, והיינו בחינת צמצום שלא יצא מוח לשוטט חוץ לזבול שהיה לו. אז פה אתה מבין משהו, הרבה פעמים ראיתי את זה, הגרים שיש כאילו הם קשורים עם הגאווה הזאת, הם רוצים כל הזמן לחידושים ופירושים ודברים נפלאים לשמוע, אבל באמת לאמיתו, התורה הרבה פעמים היא פשוטה פשוטה פשוטה. ואנשים לא אוהבים את זה, אנשים לא אוהבים את זה. הם אמרו, למה אנחנו, היה לנו כבר דברים פשוטים בדת שלנו, הגויים אומרים. אומרים, אם אנחנו כבר באים להתגייר, בגלל שאתם סופיסטיקייטד, אתם סופיסטיקי, אתם חכמים, אתם זה, אז לכן אנחנו רוצים חוכמה, חוכמה, חוכמה. וזה גם סוג של גאווה ענקית, חוכמה, ענקית. אז לכן פה, אומרים שהגרים האלו הם באים, והם באים כדי ללמוד דברים נפלאים יותר משכלם. וזה דווקא עושה רע ונזק ענק לעם ישראל. כמו השץ, בדוגמה, השץ. עם השמו ועוד דברים כאלה. זה היה רשע גדול שאותו היה אותו סיפור תכלס. כל מקרה פירוש, כל אחד ואחד יש לו גבול וצמצום בדיעתו ויגלותו. צריך לצמצם את מוחנו, ורבי נחמן ורבי ישראל, בפרט רבי ישראל, הוא מצמצם אותנו חזק. הוא אומר לנו לא, שום חוכמות כלל, שום דבר רבינו ורבי ישראל, זה אותו דבר. שום חוכמות כלל, רק פשיטות ותמימות, פשיטות ותמימות, לעבוד על השם, ליקוטי תפילות, ליקוטי תפילות, לדבר עם השם, זהו פשיטות לגמרי. ועל ידי זה אתה יכול לבוא לתכלית הידיעה. שלא נדע. תכלית הידיעה שלא נדע. שאתה מגיע ל... שאתה מגיע ל... אתה מגיע לאיזה מצב שאתה לא יודע כלום. רבי ישראל הגיע לזה, לזה. כן. אז פירוש, כל אחד ואחד יש לו גבול לצמצום בדיעת אלוקותו, לפי עקום מדרגתו. כי מה שנחשב להקטן במעלה בחינת מופלא ממנו, שהוא למעלה במדרגתו, וצריך לצמצם שכלו שם, כי אצלו בחינת במופלא ממנו, והאדם הגדול ממנו במעלה הגבוה, הוא יכול להשיג זאת רק שהוא יש לו צמצום בגבול אחד גבוה ממנו, ששם הוא צריך לצמצם שכלו. וכן אדם הגבוה עוד יותר, גם זה אינו נחשב אצלו בחינת במופלא ממנו, רק שיש לו צמצום גבול גבוה עוד יותר. ובכל זאת, אדם ואדם לפי מדרגתו נמצא שלכל אדם ולכל בריאה יש לו צמצום וגבול מיוחד בהשגת אלוקותו, יתברך לפי מדרגתו, שעד זה הגבול מותר לרדוף מחשבתו להשיג ממנו יתברך ולא יותר. וזה בחינת שדי שדרשו רבותינו זכרונם לברכה שיש די באלוקותו לכל בריאה, היינו בכל בריאה ובריאה יש לו די וגבול וצמצום באלוקותו, היינו בידיעתו אלוקותו, היינו שכל בריאה ובריאה יש לה די וצמצום וגבול מיוחד בידיעת אלוקות כפי מדרגתו, וזה שיש לו די באלוקותו לכל בריאה. אוקיי, עכשיו אנחנו נסיים ממש עוד מעט, רק פשוט אני רוצה לעשות עוד כמה דברים איתך. יש הרבה, היום זה חוק ענק, הייתי רוצה לעשות הכל, רק פשוט צריכים גם להקים את ישראל. אז בואו אנחנו נמשיך עכשיו בשיחות ארן רש צדי וב. בשעת התפילה, אז רש צדי וב, בשעת התפילה צריך לקשר עצמו לצדיקים שבדור. לפני התפילה אתה אומר, הרי אני מקשר עצמי לכל הצדיקים ובפרט לרבי נחמן נחמן מאומן. זה אתה צריך להגיד את זה לפני התפילה, נכון? זה מה שאומר פה. אז שיחות ארן עוד רש צדי וב, בבקשה תשמע. בשעת התפילה צריכים לקשר עצמו לצדיקים שבדור, כמובן בסימן ב' ובסימן ת' בליקוטי מוהר"ן חלק ראשון ובשאר מקומות. על כן הזהיר לאנשיו, רבנו הזהיר לאנשיו, שיאמרו קודם התפילה, הריני מקשר עצמי לכל הצדיקים שבדורנו, ובפרט לרבנו הנחמן מאומן, שהוא בעצמו כולל כל הצדיקים. עכשיו חיי מוהר"ן, עבודת השם, אות תקלד, תף קוף למד דלת, תף קוף למד ה. אז תף קוף למד דלת. רבי שמעון פעל אצל רבנו זכרונו לברכה,
זיכרונו לברכה, שיזכה לשמש אותו אחר מותו כמו ששימש אותו בחייו. ויש בזה מעשה לספר ויבואר במקום אחר. הבנת? תו קוף למד ה' לזיכרון ולרשום המעשה שהיה בעת שהיה בדרך, שהיה ישן בחוץ על מיטה והתחיל לצעוק מאוד בתוך השינה, ורצו כולם אליו והגיד רבנו, ונכנס לבית ופתח ספר ואמר שמצא שם מבואר אותו העניין. כי אותו בית היינו ההכנסיה כמנותל שלו, היה בנוי מחדש מעצים יונקים שלא נזקנו עדיין, ואמר שפתח את אותו הספר כמדומה שהיה מדרש, והיה כתוב במקום זה, כשקוצצים אילן קודם זמנו, כאילו עוגן נפש. אז פה הבנת מה שאמרתי? לא, לא הבנת. מאמי, אז תשאל. חשוב מאוד, מאמי, אם לא זה, זה אנחנו לא טומטומים, אנחנו לומדים תורה. אז אם אתה חותך עץ לפני הזמן שלו, העץ הזה הוא צועק לקדוש ברוך הוא, וזה בדיוק כמו אם הרגת נפש, הרגת מישהו. על ידי שאתה חותך עץ לפני זמנו, כאילו אתה הורג מישהו. ולכן פה הוא ישן, הוא היה בבית מלון שהיה נבנה על עצים כאלו, ועל מיטה שהוא היה נבנה גם על עצים כאלו. ובשינה שלו רבנו שאל הצעקות והוא ראה דברים, הוא ראה שתכלס זה כאילו אם הוא שוכב חס ושלום על גוף, שורדי קורמור, על גופות מתים. זה היה משהו פלא. אז הוא מעשה שהיה כך היה. אז פה יעזור לנו בדיוק מה קרה. כשישן חלם לו שמונחים סביביו הרוגים. כן, בדיוק, שמונחים סביביו הרוגים, ונתפחד מאוד. בתור כך הסתכל וראה שמונחים אצלו וכו', והתחיל לצעוק מאוד עד שנתקבצו כולם אליו. גם אמר שצריכים לדקדק על איזה מיטה לישון, וסיפר מעשה שאמו הייתה אמו בדרך, ונתנו להם שני מיטות לישון. בבוקר סיפר לאמו שחלם לו שהוליכו אותו דרך הגיהינם, ואמרה לו אמו שאני בחלומי שחלם לי שהוליכו אותי כל הדרך אותי דרך כל הגן עדן. וסיפר להם המחזיק הכפר שהמיטה שהיא הייתה ישנה עליה, אותה המיטה הוא מחזיק בשביל אורחים חשובים, וכבר היו ישנים עליהם כמה וכמה צדיקים גדולים, והמיטה השנייה היו ישנים עליהם פריצים. וגם כאן אותה המיטה הייתה ישנה עליה וכו', ומובן פתחון החלום ממילא. אמנת? אם אתה יושן על מיטה שישנו שם רשעים, אתה יכול לעשות ממש כאילו זה, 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 נגיד ככה, זה מקרב אותך מהגיהינה. עכשיו, ממי, אנחנו מדברים על עניין ספציפי. אם אתה יושן על מיטה של רשעים, זה מקרב אותך באיזה סוג שהוא לגיהינה. ואם מישהו יושן על מיטה של צדיקים, של צדיק, זה מקרב אותו באיזה סוג לצדיק. אני היה לי זכות לישון על המיטה של רבי ישראל ישן בה הרבה זמן. במירון. במירון. בעזרת השם, כן, אצל אורי. אבל עכשיו אשתו חולה שלי לרפואה שלמה. ספר המידות. ערך צדיק. צדתת. הצדיק אל יסכן עצמו להתפלל בעצמו עד שיהו מסוכן, אלא ישתתף עמו צדיק אחר. אתה מבין? אלו... לפעמים יש דבר שהוא מאוד קשה להתפלל, אז אל תתפלל לבד, תבקש גם שצדיק אחר יתפלל איתך, ככה אתם שתיים זה יותר טוב. קוף, כן, הצדיק הוא אותה ומיטותה. הצדיק יש לו כוח להתפלל על האדם שינצל מחטאים. הצדיק הוא הצלם אלוקים של הדור כמו בית צלל. יש תורה שלמה על זה. הצדיק הוא סובל לסובלים בעת צרתם. כן. יכול אדם שתהיה צדיק אף על פי שאין לו ביטחון בשלמות. הצדיק, בגלל שהצדקות היא בפחד בעירה. הצדיק יכול להתענג ואינו ירא מהיצרה, כי תורתו מגנה עליו. מי שאינו עומד בפני רבו נקרא רשע ואינו מאריך ימים, ותלמודו משתכח. מי שאינו עומד לפני רבו. Pour ça que quand papa y rentre, tu dois te lever. Venir dire bonjour, embrasser, et pas rester là à manger assis, dehors. Hier soir, j'étais très fier de toi. Mais en général, tu comprends, il ne faut pas être derrière, mais arrête, il faut agir bien.
Non, tu es un tzaddik, je t'apprends. Mais chez Eno Omed Bifne Rabo, Nikra Racha, Veno Marech Yamim, et Talmudo Mishtaka, Chazve Shalom, En Lea, ok, Vegam Mishe Medaber Bifne Rabo, Shelo Birchuto, En Lea Triach et Hashem Idbar, Keshi Yocholim Leoil, Aliede Dabar Acher. Lifamim, Aliede Nachat Ruach Echad, Mehad, Shosim Natsadik, Aliede Ze Zochim Leolam Haba. Et C'est pour. bon, non? Ok. Ve. Cool. Lifamim, Aliede Nachat Ruach Echad, Mehad, Shosim Natsadik, Aliede Ze Zochim Leolam Haba. Tishma, איך אומרים? נכון שחייבים לכבד את אבא בהלכה, אבל אם יש אבא ורבו, מה צריך לכבד קודם? את הרב, נכון? אבל אם האבא שלך הוא למד לך עיקר תורתך, אז זה נקרא אבא ורב באותו בן אדם. מה? דייקה, כן, זה העיקר, נכון, אבל. נכון, אבל לפעמים יש מה שנקרא רב מובהק. אבל פה ברוך כמו השם, אבסל? כן, לדוגמה, אם הוא היה חי, היית צריך לכבד עוד הרבה יותר ממני. אבל אני סתם, אבל בגלל שברוך השם אני זוכה ללמוד איתך דברים הכי חשובים שיש, שזה ספרים של רבנו, אז יש גם את הדין של אבא וגם את הדין של רב. אך אני, בהלכה, אסור לי להיות מקפיד איתך. שאם אני מקפיד, לפעמים אני מראה שאני מקפיד כדי ללמד לך. אבל אם אני מקפיד ממש, זה ממש גרוע, בגלל שאם, נגיד, אבא מותר לו לוותר על הכבוד שלו. אז אם נגיד יש משהו ואני מוותר, אז הכבוד מבוטר. הרב לא, אבל בסדר, אבל כאילו, אף על פי כן אתה יכול לסמוך על האבא בצורה כזאת. אז לכן, אבל אני מראה שאני מקפיד כדי שאתה תזכה שמי שמכבד את אבא שלו ואת הרב שלו, הוא זוכה לדברים נפלאים בעולם הזה או בעולם הבא. אז אני מראה כמקפיד, אבל בלב שלי באמת, אני מנסה לא להיות מקפיד אף פעם. ובפחות שאתה קטן. סיפורי מעשיות, מעשיות ג' מהשיבה באטלרס. והתחילו לזכור חסדים שעשה עמהם השם יתברך בהיותם ביער, והיו בוכים והיו מתגעגעים מאוד, איך לוקחים לכאן את הבטלר הראשון העיוור שהביא לנו לחם ביער. ותכף ומיד שבתוך שהיו מתגעגעים מאוד, אחרי הבטלר העיוור, ענה ואמר הנני. הנה באתי אצלכם על החתונה, ואני נותן לכם מתנה לדרשה שקוראים דרשה גינצ'נק, שתהיו זקנים כמוני, כי בתחילה ברכתי אתכם בזה, ועכשיו אני נותן לכם זאת במתנה גמורה לדרשה, שתהיו חיים ארוכים כמוני. ואתם סבורים שאני עיוור? אין אני עיוור כלל, רק שכל זמן שהעולם כולו אינו עולה אצלי כהרף עין. נותן? הוא נדמה כעיוור, כי אין לו שום הסתכלות כלל על העולם, מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אלו כהרף עין, ועל כן אינו שייך אצלו הסתכלות הראייה בזה העולם כלל. ואני זקן מאוד שעדיין אני אניק לגמרי, יונג, ז'ן. ולא התחיל עדיין לחיות כלל, אבל אף על פי כן, ואף על פי כן אני זקן מאוד. ולא אני בעצמי אומר את זה, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול, ואספר לכם מעשה. כל זה היה דברי. העיוור הנ"ל, ליקודי עצות. התיקון לזה, ערך תלמוד תורה. התיקון לזה הוא שיכניס אורחים תלמידי חכמים אמיתיים לתוך ביתו, ועל ידי זה זוכים לבוא לאמונה ולחסד. לבטל את עצמו לפני השם יתברך, לפרושן פקטור גר תמות, ולבטל את עצמו לפני השם יתברך, בבחינת אנוכי תולעת ולא איש. על ידי זה מתגברים כל המתנגדים, ומשברים ומבטלים הכפירות והאמינות הבאים מהם, וזוכים להעלות ולברר הטוב שבתורתם. על ידי מה? על ידי שאתה מכניס תלמידי החכמים האמיתיים, נגיד תלמידים של רבי ישראל, של רבנו, בביתך אתה מתקן כל זה, אבל חבל שלא קראנו מה שהיה לפני. בסדר, נמשיך. אי אפשר לזכות לתורת אמת, כי אם על ידי הזאת דקדושה להיות אז כנמר בעבודת השם, לבלי להשגיח כלל על המונים והמלעיגים וכו'. וכפי הזאת שיש לאדם כן זוכה לתורה, כי מי שיש לו הזאת דקדושה זוכה לקבל ולהמשיך חידושי תורה אמיתיים דקדושה, ולהפך, מי שיש לו הזאת דסדרך, שהוא אז פנים כנגד קשרי הדור וכו', אינו זוכה לחידושי תורה אמיתיים, רק מקבל תורה מהסדרך. וכפי התורה שמקבל, כפי העזות הנ"ל, כן זוכה לתפילה. אבל העזות היא קדושה. ל"ב שלמות האדם הוא שיהיה צדיק ולמדן, כי אם אינו למדן, אמרו חכמנו זכרונם לברכה, ולא עם הארץ חסיד. ולמדן בלבד, בוודאי אינו כלום, כי אי אפשר להיות למדן ורשע גמור חס ושלום.
ולא זכה נעשה לו סמוות. על כן צריך שיהיה למדן בתורה וחסיד במעשים טובים, ואז הוא דומה למלאך השם צבאות, והוא מצייר אותיות התורה לטוב, הוא מביא חיים וכל טוב לעולם. הבנת? מי שטועה וסובר שבחינת למדן לבד הוא העיקר, הוא בחינת איכר שקיצץ לנטיות, וזה כופר. למד ג', אפילו הצדיק הגמור הוא צדיק ולמדן שנופל, הוא צדיק ולמדן שנופל לפעמים ממדרגתו, כידוע שאי אפשר לעמוד תמיד על מדרגה אחת, אזי בעת שנופל ממדרגתו, אם ירצה להחזיק את עצמו במדרגת למדן שנשאר לו, הוא לא טוב, רק צריך להחזיק את עצמו ביראת שמיים ונקודות טובות שישאר בו עדיין. בעזרת השם, בזכות רבי ננח המנחמן מאומן בירושלים, שנזכה להמשיך את התורה של לפרסם את התורה של רבנו יותר ויותר. מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך, ועליך אמרתי מן פיירל ואתליין מי זמן שיער וקומן, חזק ואמץ בעבודתך. ננח המנחמן מאומן, ובזה הגלה לחסות, והוא מלווה קדיש מקו לקו, בית צדיק וצדיק יודקיהו, וחיזוק עבודת דיוויניו, וסימן יוזעים תמוז אמרו שנחם יתענה.